המגנזיום הוא מינרל חיוני הממלא תפקיד חיוני בתהליכים פיזיולוגיים רבים וחיוניים לבריאות האדם. הוא מעורב בלמעלה מ-300 תגובות אנזימטיות שונות, מה שהופך אותו לרכיב חשוב ביותר לתפקודים מטאבוליים רבים, לרבות ייצור אנרגיה, קיבוץ השרירים ותפקוד עצבי. נחיצותו לשמירה על בריאות הלב וכלי הדם, תמיכה בצפיפות העצם, ויסות לחץ הדם, תוך כדי השפעה על בריאות הנפשית, וזאת על ידי השפעתו על פעילות של נוירוטרנסמיטרים שונים. בהתחשב בתפקודיו הרב-גוניים של המגנזיום, הוא מוכר יותר ויותר כחומר תזונה חשוב ביותר בעולם הרפואה והבריאות, ולמניעת מחלות כרוניות שונות. למרות חשיבותו, אנשים רבים אינם מצליחים לעמוד בצריכה היומית המומלצת של מגנזיום, דבר שמוביל לבעיות בריאות פוטנציאליות. מחסור במגנזיום עלול לגרום למגוון תסמינים, החל מעייפות קלה והתכווצויות שרירים ועד לסיבוכים חמורים יותר, כמו הפרעות קצב לב ואוסטאופורוזיס לטווח הארוך. אוכלוסיות בסיכון גבוה יותר למחסור במגנזיום הם למעשה בעיקר הקשישים, ואלה עם הפרעות במערכת העיכול, אנשים שנוטלים תרופות מסוימות ועוד. מומחי בריאות מדגישים את השגת המגנזיום בעיקר באמצעות מקורות תזונתיים כגון אגוזים וזרעים, ירקות ירוקים ודגנים מלאים, כדי להפחית את הסיכונים הכרוכים במחסור במגנזיום. מחקרים עדכניים מדגישים את היתרונות הפוטנציאליים של מגנזיום בהפחתת הסיכון למחלות לב וכלי דם, סוכרת מסוג 2, הפרעות נוירולוגיות שונות. מחקרים הצביעו על כך שרמות מגנזיום נאותות קשורות באופן הפוך לסיכון למחלות לב איסכמיות ומוות לבבי פתאומי, מה שמדגיש את ההשפעות המגנות של המינרל על בריאות הלב וכלי הדם. עם זאת, צריכה מופרזת של תוספי תזונה עשויה להוביל להשפעות שליליות, במיוחד אצל אנשים עם בעיות בתפקודי הכליות, ולכן מחייבת זהירות והכוונה מקצועית כאשר שוקלים תוספת. ונתחיל בתפקוד המגנזיום. אז כפי שציינתי, המגנזיום מינרל חיוני ביותר שמתפקד בתהליכים פיזיולוגיים רבים בגוף האדם. הוא מעורב ביותר מ-300 תגובות אנזימטיות, הוא תורם באופן משמעותי למסלולים ביוכימיים שונים המתווכים בבריאות וברווחה הכללית. כמו גם למגנזיום השפעות נוירולוגיות. המגנזיום מסייע לווסת את ההתעוררות העצבית על ידי הורדת פעילות של קולטנים מסוימים, שחשוב לשדר סינפטי מעורר ולמידה. רמות נמוכות של מגנזיום בסרום קשורות לפעילות מוגברת של קולטן NMDA, שעלול לתרום להפרעות נוירולוגיות כגון מיגרנות, כאבי ראש, אפילפסיה ומצבים אחרים המשפיעים על בריאות הנפש כגון חרדה ודיכאון. כמו גם מגנזיום חיוני לבריאות הלב וכלי הדם, כפי שציינתי. אז המגנזיום הוא מינרל חיוני לבריאות הלב וכלי הדם, שם הוא ממלא תפקיד בוויסות קצב הלב ושמירה על טונוס כלי הדם. רמות מגנזיום נאותות קשורות לסיכון נמוך יותר למוות לבבי פתאומי ומחלות לב איסכמית. מבחינת בריאות העצם, מגנזיום תורם לחילוף חומרים תקין של העצם ועשוי להשפיע על צפיפות העצם וחוזק העצם. מחסור במגנזיום עלול לפגוע בשלמות המבנית של העצמות ולהגביר את הסיכון לשברים ולנטייה מוגברת לטווח ארוך לאוסטאופורוזיס. כמו גם מקורות תזונתיים למגנזיום שנפוצים למגנזיום כוללים אגוזים כגון שקדים וקשיו, ירקות עליים ירוקים כגון תרד וקייל, דגנים מלאים. בשל חשיבות המינרל מעודדים אנשי מקצוע לצרוך אותו בכמות אופטימלית מהתזונה כדי למנוע סיבוכים בריאותיים הקשורים למחסור במגנזיום. במקרים בהם הצריכה התזונתית איננה מספקת, תוספי מגנזיום עשויים להועיל והם מומלצים על ידי אנשי מקצוע בתחום כדי לסייע לשמור על רמה אופטימלית ואידיאלית של מגנזיום. המגנזיום הוא מינרל חיוני המצוי במגוון מזונות, והשגתו באמצעות מקורות תזונתיים חיונית לשמירה על הבריאות הכללית. מזונות עשירים במיוחד במגנזיום כוללים חלבונים רזים, דגנים מלאים, קטניות וזרעים, אגוזים וירקות מסוימים. מקורות חלבון שיעילים הם בעיקר בשרים רזים, עופות וביצים, שעועית ואפונה, עדשים ואגוזים,
זרעים ומוצרי סויה הם אפשרות אידיאלית ואופטימלית כדי להגיע לרמה אידיאלית של מגנזיום. למגנזיום חשיבות מכרעת ליצירת עצם, הוא משפיע על פעילות האוסטאובלסטים והאוסטאוקלסטים, שאלו הם תאי בוני עצם, האוסטאובלסטים והאוסטאוקלסטים מפרקי עצם. הם למעשה אחראים על שיפוץ העצם. כך המגנזיום עוזר לווסת את הורמון הפרתיירואיד ואת הצורה הפעילה של ויטמין D. כך המגנזיום עוזר לווסת את פעילות הורמון הפרתיירואיד ואת הצורה הפעילה של ויטמין D. שניהם מווסתים עיקריים של ההומואוסטזיס בעצם. מחקרים מצביעים על מתאם חיובי בין צריכת מגנזיום וצפיפות מינרלים בעצם גבוהה יותר. כאשר אנשים שסובלים מאוסטאופורוזיס מראים לעתים קרובות רמות מגנזיום נמוכות בסרום בהשוואה לאלו של צפיפות עצם תקינה. כ-60% מהמגנזיום בגוף מתאחסן בשלד, ומחסור בו עלול להוות גורם סיכון לאוסטאופורוזיס. כמו גם המגנזיום חיוני לבריאות מטאבולית. תוספת מגנזיום עשויה לשפר את איזון הסוכר בדם, את ההשפעה הגליקמית, אצל אנשים עם סוכרת מסוג 2. יתרה מזאת, תוספת מגנזיום עשויה להוריד את לחץ הדם אצל אנשים בעלי יתר לחץ דם. דבר המשמעותי ביותר לבריאות הלב וכלי הדם. הצריכה היומית למגנזיום על פי ה-RDA עשויה להשתנות בהתאם לגיל, למין ולמצבים פיזיולוגיים כגון הריון, אימונים וכו'. תזונה מאוזנת ועשירה במגנזיום צריכה לכלול דגנים מלאים, ירקות ירוקים עליים, מוצרי חלב דלי שומן, כך יכולה לעזור בדרישות למגנזיום. מזונות כמו אגוזים, זרעים ודגנים מלאים מספקים תכולת מגנזיום משמעותית. כמו כן כמה מילים על מחסור במגנזיום. אז מחסור במגנזיום מתרחש כאשר הגוף אינו מקבל מספיק מגנזיום לתפקוד מיטבי. מינרל זה חיוני לתהליכים שונים בגוף, לרבות תפקוד השרירים, העצבים, ויסות הסוכר בדם, בריאות העצם. תסמינים מוקדמים של חוסר במגנזיום עשויים לכלול בחילה, הקאה, אובדן תיאבון ועייפות. ככל שהמחסור מחמיר, אנשים עשויים לחוות התכווצויות שרירים, חוסר תחושה ועקצוצים. ומקרים חמורים עשויים להוביל לקצב לב לא תקין ולהתקפים ואפילו לשינויים כמו אדישות ובלבול. חוסר כרוני במגנזיום נקשר למגוון בעיות בריאותיות, לרבות בעיות קרדיו-וסקולריות, כלומר מחלות לב וכלי דם, וסיכונים מוגברים למצבים כמו אוסטאופורוזיס וסוכרת. גורמים לחוסר במגנזיום יכולים להיות כתוצאה מצריכה לא תקינה של מגנזיום באוכל, או צריכה לקויה, או ספיגה לקויה ממערכת העיכול, או אובדן יתר דרך השתן, או דרך נוזלי הגוף, בדרך מערכת העיכול בצורת שלשול, הזעה מרובה ועוד. אוכלוסיות מסוימות כמו קשישים ואנשים עם הפרעות מערכת העיכול, ואלה שנוטלים תרופות מסוימות כמו משתנים, נמצאים בסיכון מוגבר יותר לפתח מחסור במגנזיום. בנוסף, צריכה מוגברת של אלכוהול יכולה לתרום לאיבוד מוגבר של מגנזיום דרך הכליות עקב השיתון שלו, בדומה לתרופות משתנות, ולהחמיר עוד יותר את המחסור בו. וכמה מילים על השלכות בריאותיות של מגנזיום. אז מחסור במגנזיום לטווח ארוך עשוי להוביל לסיבוכים בריאותיים חמורים כמו יתר לחץ דם, כלומר לחץ דם גבוה, מחלות עורקים כליליים, כמו טרשת עורקים, ובעיות נוירולוגיות פוטנציאליות כמו התקפים ובלבול. במיוחד היפומגנזמיה, כלומר רמה נמוכה של מגנזיום, עלולה לגרום לחסרים משניים במינרלים אחרים, במיוחד באשלגן וסידן, מה שעלול להוביל לבעיות בריאות נוספות. וכמה מילים על תוספי תזונה של מגנזיום. אז מגנזיום מצוי בתוספי תזונה בשני צורות עיקריות, בצורה אורגנית ואנאורגנית, כאשר מגנזיום אורגני נספק בצורה טובה יותר ויעיל יותר לגופנו. מגנזיום אורגני הוא מגנזיום שקשור לחומצות אמינו או לרכיבים אורגניים, כמו למשל מגנזיום גליצינט, מגנזיום טאורט. מגנזיום גליצינט הוא מגנזיום שקשור לחומצת אמינוגליצין, מגנזיום טאורט קשור לטאורין. יש גם את המגנזיום ציטרט שקשור לחומצת ציטרית שגם הוא אורגני. שני הראשונים יותר טובים לדעתי, לרוב, לא לכל מצב, וישנם כמובן את המגנזיום בצורה האנאורגנית, כמו למשל מגנזיום אוקסיד, וכולי, או הידרוקסיד, שהם סוגים של מגנזיום שספיגתם נמוכה יותר לגופנו, ולכן הניצולת שלהם היא פחות טובה לגופנו.
ויש לציין שבעוד שמומחי תזונה רבים ממליצים להשיג את המגנזיום דרך מקורות תזונתיים, עדיין יש כאלה שלא מצליחים ולכן צריכים לתסף אותם. כלומר, הכל תלוי בצריכה. ועוד כמה מילים על יתרונות בריאותיים וסיכונים בריאותיים בעת צריכת מגנזיום. הצריכת מגנזיום מספקת נקשרה להפחתת הסיכון למספר מצבים בריאותיים, לרבות מחלות לב וכלי דם, סוכרת מסוג 2 ואוסטאופורוזיס. ולמרות היתרונות האלו, צריכה מוגזמת של מגנזיום מתוספי תזונה עלולה להוביל להפרעות שליליות, במיוחד אצל אנשים עם בעיות בתפקודי הכליה או אי ספיקת כליות. ויש לציין שרמת הצריכה העליונה הנסבלת של תוספי תזונה מוגדרת כעד 350 מיליגרם מגנזיום ליום. וכמה מילים על תופעות לוואי של מגנזיום. אז כאשר צורכים מגנזיום בעיקר בתוספי תזונה, אז היא עשויה לכלול שלשולים עקב היכולת האוסמולרית שלו לספוח מים לדרכי העיכול, ובעיות אחרות במערכת העיכול כמו התכווצויות ותחושות גסטרואינטסטינליות לא נעימות, בעוד שמנת יתר עשויה לגרום להפרעות ראייה, טשטוש ראייה, נמנום, דופק איטי ואפילו מצבים קשים כאלה. ההמלצות לתוספי תזונה, אז כמובן רק במקרים שהתזונה אינה מספקת את הצורך, או במקרים שהגוף לא קולט מספיק, ישנו הצורך לעתים לתסף את המטופל במגנזיום, ובמצב הזה הדבר יכול להיות אידיאלי וחיוני למטופל, כמובן רק לאחר ביצוע שאנחנו יודעים שהבן אדם זקוק לזה ולא סתם, וכמובן גם כשבוחרים מגנזיום רצוי לקחת מגנזיום שצד שלישי בדק אותו מבחינת איכות ומבחינת מתכות כבדות, כי ישנם סוגי מגנזיום שמכילים גם כן מתכות כבדות כמו קדמיום, עופרת, ארסן וכספית. צריכים לדעת את זה ולא סתם לקחת מגנזיום כי המחיר שלו זול יותר, וכמובן שאם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.